הגיע למשחק ביום שני, מצב מאוד לא סימפטי מבחינת מכבי חיפה, עם לחץ גדול מאוד לקראת המשחק הזה. הרבה מוטל כאן על הכתפיים שלכם השחקנים. נכון, אלו העובדות, אין מה להתכחש, זו הסיטואציה שאנחנו צריכים להתמודד איתה. עצם העובדה שאנחנו מגיעים, ככל הנראה אנחנו נגיע למשחק שאנחנו מתחת לקו האדום, רק צריכה לאתגר אותנו יותר. וצריכים לדעת להתמודד עם המצב, להתמודד עם הביקורות, הכל מוצדק, אנחנו לא בורחים מאחריות. לנו השחקנים יש חלק גדול מאוד במצב, ואנחנו השחקנים בעזרת הצוות המקצועי גם נוציא את הקבוצה מהבוץ. למען האמת זה די מפריע לנו, כי אנחנו רואים שרובן מקבל את מירב הביקורות. אני חושב שלנו השחקנים יש חלק גדול מאוד במצב הזה, והביקורות שנשמעות כלפינו הן גם מוצדקות. זה חלק מהמקצוע, אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה. כמו שלא היינו באופוריה אחרי שהחמיאו לנו, גם אין טעם להיכנס למעלה שחורה מכל ביקורת שגוזרים, צריך לדעת להתמודד עם זה ולנצח את המשחק הקרוב. צריך לי לאכזב אתכם, אבל היחסים בין השחקנים ובין רובן טובים מאוד. יש שיחות אישיות, יש שיחות בין הצוות המקצועי לשחקנים. כל יום אנחנו נפגשים, מדברים, מנסים להוציא את הקבוצה מהמצב, זו המטרה המשותפת של כולנו. ואמרתי, צריך לדעת להתמודד עם הביקורת. פשוט לנצח, זו התקופה היחידה, אין לנו מה לדבר יותר מדי, כולנו יודעים שהתקופה היא תקופה לא טובה. זה לא כל כך פשוט, א' כי בני יהודה היא גם קבוצה טובה, זו קבוצה שבפני עצמה יש לה מטרות משלה. אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו באמת, שאנחנו דיברנו יותר מדי בכל החודשים האחרונים. נתנו כותרות מפוצצות ודיברנו ושידרנו המון ביטחון, אני חושב שעכשיו זה הזמן להוריד טיפה פרופיל, להגיע מוכנים למשחק. פשוט להילחם, רק ככה אנחנו נוציא את הקבוצה מהבוץ, נילחם אחד למען השני וכמובן למען הסמל, למען המועדון, כי מכבי חיפה זה מועדון גדול מאוד ובטח שלא צריך להיות במצב כמו שהוא נמצא כרגע. אנחנו מאוכזבים קודם כל מעצמנו, כי לא נעים לפתוח את העיתון, לראות את הטבלה ולראות שמכבי חיפה ממוקמת כל כך עמוק בתחתית. אנחנו מאכזבים את עצמנו, אנחנו מאכזבים את הקהל העצום שמגיע כל משחק וזה כואב לנו לאכזב אותו, וכמובן את הבוס שלא אנחנו בעצם צריכים לתת דין וחשבון כי הוא הבוס הגדול. אז כן, אמרתי, אנחנו באמת מדברים יותר מדי, הגיע הזמן פשוט להוריד פרופיל, להיות בשקט, להילחם למען המועדון הזה ופשוט להתחיל לנצח. זה לא... זה הכל, אין מה להוסיף. תודה רבה. תודה.